שלום וברכה. בכל התרבויות שבעולם מציינים את ראש השנה באחד לחודש הראשון. רק אנחנו מציינים את ראש השנה באחד לחודש השביעי, באמצע השנה. מה פשר הדבר שמועד ראש השנה מופיע בתורה באמצע השנה, באחד לחודש השביעי? באמת נראה מוזר. יתרה מזאת, לשיטת רבי אליעזר במסכת סיומו, אז העולם נברא בחודש תשרי. כלומר, העולם נברא באמצע השנה. זה גם דבר שאומר דרשני, אנחנו אומרים בתפילות של ראש השנה, היום הרת עולם, העולם נברא היום, אבל באמצע השנה, בחודש תשרי? אלא שלנו יש שתי שנים, שני מעגלי שנה. האחד מתחיל בניסן, והוא החודש הראשון שלנו, של עם ישראל. הראשון לכם, לנו זה החודש הראשון לחודשי השנה. אבל הוא, הוא ראשון בגלל שהוא מציין את ההתגלות של הקדוש ברוך הוא עלינו. אין בזה משהו טבעי, זה משהו על טבעי הקדוש ברוך הוא נגלה עלינו, ובכך יצאנו ממצרים ונוצרנו בתור עם. עם זו יצרתי לי. תהילתי יספרו, מתי? בחודש ניסן. ולכן הוא בשבילנו החודש הראשון. אנחנו מונים לניסן. אבל אנחנו גם חיים במעגל השנה הטבעית. ומתי מתחיל השנה, מתי מתחילה השנה הטבעית? בחודש תש... תשרי. אז אנחנו מסיימים את המעגל החקלאי החולף של השנה הקודמת, ומתחילים מעגל חדש באזור הזה, בספטמבר. אנחנו אוספים את התבואה מהשדה, חג האסיף, ואנחנו חורשים וזורעים וממתינים לגשמים שיבואו בחשוון בתחילת החורף. פה אנחנו מתחילים את המעגל הטבעי. של השנה, וכאן דווקא אנחנו מציינים את ראש השנה. ראש השנה הוא ההתחלה של השנה הטבעית, ושם יום הדין. כיצד תיראה השנה החדשה, גשומה או לא גשומה, טובה או חלילה רעה? פה נגזרת עלינו השנה הקרובה, כי היא מתחילה פה, השנה הטבעית. ומה תפקידנו בראש השנה? התפקיד שלנו בראש השנה ולחבר, לחבר את הטבע של השנה, של המעגל הטבעי החקלאי, עם החודש ניסן, עם ההתגלות של הקדוש ברוך הוא עלינו. בתחילת השנה, ביום הראשון שהתורה קובעת, בתור מועד לתחילת השנה, אנחנו עוסקים בהמלכה של הקדוש ברוך הוא עלינו. שתמליכוני עליכם יום תרועה, יום המלכה. אנחנו מחברים את שני מעגלי השנה ומתחילים את השנה. באמירה שבאותה טבעיות, בשנה הטבעית שלנו, היא עצמה שנה שחדורה בהשגחה של הקדוש ברוך הוא, בקרבת השם, בקשר עם הקדוש ברוך הוא, ובעיקר באמון. אנחנו נותנים את האמון שלנו במלך, במי שרוצה בטובתנו, במי שמשגיח עלינו, במי שהכל תלוי בו, ממליכים את הקדוש ברוך הוא עלינו. ואומרים, הכל תלוי בך. נכון, אנחנו חיים במעגל שנה טבעי, שמתחיל כעת בתשרי, אבל אותו מעגל שנה טבעי, הוא מעגל שנה שחדור, ובעומק השנה, בעומק החוויה שלנו, בנוכחות של הקדוש ברוך הוא, בשליטתו ובהשגחתו עלינו. אנחנו סומכים עליו, שהוא מלך טוב, מלך חפץ חסד, שרוצה בטובתנו. ואם בדרך כלל, המעגל הזה הוא קצת רחוק מאיתנו, כי אנחנו לא חיים את המעגל החקלאי, אנחנו רחוקים בדרך כלל מהעניין של החקלאות. אז השנה, דווקא בתקופה הזאת, אנחנו זוכים לראות עד כמה אנחנו באמת תלויים בחסד השם, עד כמה שום דבר בעולם אינו מובן מאליו. לא הייתה לנו תקופה שכל כך לימדה אותנו, שכל כך הדגישה את התלות שלנו בחסדו יתפרח, במה שהוא נותן לנו. ולכן הלוואי שניכנס לראש השנה, למעגל החדש של השנה הטבעית, עם הרגש הזה, עם התפיסה הזאת, שהכל תלוי בו יתברך, שנמליך אותו עלינו, שנכיר בטובו ונסמוך עליו שהוא רוצה בטובתנו, ונזכה לכולנו לשנה טובה ומתוקה, לכתיבה וחתימה טובה.